אנחנו מתחילים. אנחנו בכפר חרוב. בגב שלנו, היישוב כפר חרוב. יש פה גם כפר נופש מקסים. מי שלא ראה את הכלך מקרוב, אתם רואים את הפריחה הצהובה הגבוהה. הנמוכה זה בן חרדל, חרדלית, כל מיני שמות מקסימים. אז כאן אתם רואים את הכלך הגבוה הזה, הנה. אתם רואים אותו פה גם למטה בהרבה מאוד קטעים. כאן היה כפר חרובה, תסתכלו למטה, כל מה שאתם רואים, למטה, למטה עם המבנים, יש גם מעיין. אין חרובה, או מה שלא נקרא לו, פשוט מעיין מקסים, את לא תראי אותו מפה, צריך לרדת בשביל, זה בדיוק 2-3 דקות ירידה, אבל ירידה קצת לא בקטע שלנו עכשיו. אז מפה אנחנו עושים תצפית, רוצים להתחיל? תסתכלו שמאלה, רואים את הכנרת עדיין שהיא כל הירוק הזה. שימו לב שיש קו של עצים, המים צריכים להגיע עד לשם. אז חבר'ה, אנחנו גאים, אנחנו אוהבים את החורף הזה, אבל כל המים שאתם רואים פה, כמו דשא כזה שגדל בכנרת, צריך להגיע עד לאקליפטוסים, עד לכיוון הבתים. אז עוד טיפ-טיפה, אז אתם רואים שיש לנו עוד כמה מטרים חסרים. האי מול קיבוץ מעגן, אתם רואים? אז אתם רואים האי, אבל שוב פעם, זה הצמחייה של האי. אבל רואים את האי בכל מקרה, יש לכם נון צדיק טוב. לאחר מכן רואים את צמח, את אזור התעשייה של צמח, בית גבריאל, את המכללה של עמק ישראל. ואז ימינה, מה שהיינו אתמול, חוות כנרת, קבוצת כנרת, בית המוטורים, מגדל, רואים את מגדל ממול, היישוב הזה שעולה כלפי מעלה, מגדל שבחלק השמאלי שלו ברמה זה אלומות, היישוב שהיה שמעון, סוניה, פרס, פוריה, כל היישוב למעלה, יש כמה פוריות, אחת הפוריות שלנו למעלה, ממש על ההר למעלה, ואז עולים, לוקחים ימינה, ימינה, ימינה לטבריה. הטבריה שאתם רואים את מלון אפילו כסר, למטה, קצת שחור, ליד הלבן, אבל אם לא, זה ריכוז כזה של מבנים, זה קצת קשה ברזולוציה להתמקד. אז טבריה התחתית יותר, שאתמול הלכנו גם בטיילת שלה, וכמובן, העיר היחידה בעולם שנמצאת 200 ומשהו מטרים מתחת לפני הים, ו-200 ומשהו מטרים מעל פני הים, האזור של פלוס 200, שיקון ג' ד' של טבריה. העננים, חבר'ה, לפי דעתי, מוסיפים מאוד לתמונה. אנחנו, מה שאנחנו מפוססים למעשה זה מעבר לטבריה, את עיר הקודש, צפת. שאתם יודעים למה צפת קוראים לה צפת על הר כנען? כי היא יושבת על צפת הים. על צפת הים, ואם תהיו רציניים, זה צפייה לכל הכיוונים. אני רציני גם. אבל פה ושם, ציצית, פאת השדה ותפילין, ראשי תיבות של צפת. אז לא רואים את זה מפה, אבל מה אני רואה אחרי צפת, סליחה, אחרי טבריה, קצת ימינה, יש איזה רכס כזה קטן שכשהוא עולה למעלה זה הארבל. הארבל, וכשהוא יורד למטה, בדיוק, כשהוא יורד למטה, אז זה בקעת גנוסר. אני רואה אפילו זה משהו בוהק לו, בחוף שמה, זה כבר קיבוץ גנוסר, שהקים אותו יגאל פייקוביץ'. אלון. יגאל אלון. אז מפקד הפלמ"ח, וימינה שלנו, תכלס, אתה רואה למעלה את רמת קורזין לכיוון ראש פינה, אבל שוב פעם, הראות לא מי יודע מה, לאזור הקרוב אלינו, וכשאתם מגיעים שוב פעם לאזור הקרוב אלינו, אתם רואים את כל רמת הגולן שעולה למעלה. ביום רגיל נחמד וטוב אתה צריך לראות מפה את החרמון, אבל העננות וכל מה שמסביב מסתיר לנו את כל העניין, וימינה אתם רואים את חדר האוכל של קיבוץ כפר חרוב, שימו לו סיבוב. מה יש לנו למטה למטה, היישוב המקסים הזה הכי קרוב אלינו? עין גב, שבין הוותיקים שלו היה טדי קולק, עוד בשנות, סוף שנות ה-30, תחילת ה-40, היה דייג, יש תמונות במוזיאון שם שהוא דייג ויוצא לשירות ידיעות, כל מיני פעילויות, שושו כאלה. לאחר מכן שנות ה-50 אפילו היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה, עוד לפני שנעשה לראש העיר. אפי איתם, זוכרים את אפי איתם? גם הוא גם מעין גב, יש עוד כמה קודקודים מעין גב רציניים, כבר שצריך להיזכר בזה, נכון, ויותר דרומה, המבנים הלבנים זה כפר הנופש עין גב, ממש כפר נופש אמיתי כמו שצריך. אז תראו מראה שאתם רואים למעשה את כל הכנרת מהחלק הדרומי, אתם רואים את החלק המערבי, טבריה, רואים את מגדל ואתם רואים את כל האזור הזה של גנוסר, אתם רואים את צפון הכנרת, אתם רואים את האזור של הזקי מג'רסי, הפתיחה, מה שקרה, בקעת בית ציידה, ואתם מגיעים חוזרים חזרה לאזור עין גב וכפר חרוב. מה יותר יפה? כולם לעשות וואו? וואו!